אנחנו כאן בסולם הסלמונים בסיאטל שבמערב ארצות הברית. סולמות כאלה נבנו במקומות רבים בהם האדם חסם את נתיב הנדידה הטבעי של דגי הסלמון. הסולם הזה כאן נועד לאפשר להם לעקוף את תאי השייט שנבנו כדי לאפשר לאוניות להתגבר על הפרשי הגובה בין האוקיינוס השקט לאגם וושינגטון. אנחנו רואים כאן את דגי הסלמון נודדים במעלה הסולם בעוד כלבי הים שמחוץ לו מנסים לטרוף אותם. המקום הזה משמש גם להדרכה וחינוך ומתקיימים בו סיורים. לדגי הסלמון מחזור חיים מרתק. הם בוקעים ביובלי נהרות, לעתים גבוה בהרים ורחוק מאוד מהים. בנהרות אלה יש יחסית מעט טורפים בהשוואה לים, ודגי הסלמון הזעירים ניזונים בהם מחרקים ובעלי חיים קטנים אחרים. אחרי שהם גדלים קצת, הם מתחילים לנדוד במורד הזרם, וכשהם מגיעים לגודל מתאים הם עוברים לים. למדנו עד כמה שמירה על ריכוז נטרן מדויק בגוף חיוני ליצורים חיים. ריכוז הנטרן במים מתוקים נמוך בהרבה מאשר ריכוזו בגוף הדג, בעוד שבמי ים מלוכים ריכוזו גבוה בהרבה. כדי לבצע הומאוסטזיס של נטרן ולשמור על ריכוז קבוע שלו, הדג נוקט בשיטות שונות בנהרות ובים. במים מתוקים, דגי הסלמון לא שותים כמעט בכלל, חוץ מהמים שנכנסים מהמזון. כמו כן, הם מייבאים נטרן באמצעות משאבות נטרן הנמצאות בזימים. במי הים לעומת זאת, דגי הסלמון שותים הרבה ומפרישים שתן מרוכז. בנוסף, הם מייצרים נטרן באמצעות משאבות בזימים שלהם. משכך, המעבר בין מים מתוקים למי ים מחייב שינויים התנהגותיים, שתייה של מים ופיזיולוגיים, ריכוז השתן בכליות והיפוך משאבות הנטרן בזימים. את השנים הבאות דגי הסלמון יבלו בים, בו יש הרבה מזון, מה שמאפשר להם לגדול מהר. בעיקרון, כל שהדגים יהיו גדולים יותר, הסכנה שיתרפו קטנה יותר. ונקבות גדולות יותר מייצרות יותר ביצים. יש מינים שונים של דגי סלמון, שכל אחד מהם אורך זמן טיפוסי אותו הוא מבלה בים, וגודל טיפוסי אליו הוא מגיע. אחרי שדגי הסלמון יסיימו לגדול, הם יגיעו לבגרות מינית ויתחילו במסע שלהם בחזרה ליובל בו הם בקעו. במעבר חזרה מהמים המלוכים למתוקים, הם עוברים היפוך פיזיולוגי והתנהגותי של התהליך שתיארתי. כלומר, הם מפסיקים לשתות והופכים את כיוון משאבות הנטרן בזימים מייצוא ליבוא. המסע במעלה הנערות והיובלים היה תמיד רב סכנות, ורק בודדים הגיעו ליעד. פעילות האדם בדורות האחרונים, בעיקר בניית סחרים, הפכה מסע הזה במקרים רבים לבלתי אפשרי. כדי לסייע לדגי הסלמון נבנו במקומות שונים סולמות, כמו הסולם הזה. בנוסף, הוקמו מדגרות רבות כדי להגדיל את מספרם של דגי הסלמון המשוחררים ולפצות על הדייג שגרם לירידה דרסטית בכמות שלהם. אחרי שדגי הסלמון מגיעים ליובלים בהם הם בקעו, הנקבות בונות עם הזנב שלהם, כפי שאתם רואים כאן, כן על הקרקעית, הרדודה ומטילות בביצים. הזכרים מפרים את הביצים באמצעות הזרע שלהם, מביצים אלה בוקעים דגי הסלמון הקטנים וחוזר חלילה. השאלה כיצד דגי הסלמון מוצאים בחזרה את היובלים בהם הם בקעו טרם נפתרה כליל. מדובר כנראה בשילוב של יכולות חישה מגנטית, זיהוי מאפיינים גיאוגרפיים, חוש הריח ואולי יכולות נוספות. באמצעות החישה המגנטית הם מגיעים כנראה לאזור הכללי, וחוש הריח והטעם עוזר להם להגיע ליובל המדויק. לא כולם מגיעים למקום המדויק וזה דווקא מוצלח, כי בדרך זו הם יכולים לאכלס יובלים חדשים שנוצרים, למשל על ידי נסיגה של קרחונים. יש גם מינים רבים אחרים של דגים הנודדים בצורה דומה. צורה אחרת, הפוכה בכיוונה ומסתורית בהרבה של נדידה, מתבצעת על ידי מינים מסוימים של דגי צלופח. דגים אלה בוקעים מביצים בים סרגסו באוקיינוס האטלנטי, ואחרי שהם גדלים הם שוחים אלפי קילומטרים, חלקם לכיוון אירופה וחלקם לכיוון ימשת אמריקה. כשהם מגיעים ליבשה הם שוחים במעלה נהרות בהם הם חיים מספר שנים, ואז הם חוזרים לים להטיל ביצים. הרעיון שהצלופחים מתרבים בים סרגסו, שהוצא לפני למעלה מ-100 שנה, מושש רק לאחרונה באמצעות שימוש בשיטות מעקב חדישות. בניגוד לדגים העוברים מהים למים מתוקים בחזרה או הפוך, הרבה מאוד דגים ויצורים ימיים נודדים בין אזורים שונים של הים. נדידות אלה מאפשרות ליצורים אלה לנצל בצורה מיטבית מקורות מזון ואזורים עם טמפרטורות שונות. מאחר ודגים לא מסוגלים לזהות את הדגיגים של המין שלהם, נדידה זו גם יכולה למנוע קניבליזם, שכן הבוגרים לא נמצאים עם צעירים באותו אזור. אנחנו כאן באי הלופוטן בצפון נורווגיה. הכלכלה המקומית הייתה משך דורות ארוכים מבוססת על דגים אלה וייבושם על מתקנים אלה.
הפיורד בין אי הלופוטן והיבשה, אותו אנחנו רואים כאן, מכונה חדר הלידה הגדול בעולם. לכאן מגיעים דגי הקוד האטלנטי להטיל את הביצים שלהם כל חורף. עד גיל 6 או 7, דגי הקוד חיים בים ברנס, הנמצא הרחק צפונה מכאן. אחרי שהם מגיעים לבגרות מינית, הם יוצאים בלהקות ענקיות למסע באורך כ-800 קילומטר עד לפיורד זה, וגם לאזורים דרומיים יותר. המסע מתבצע בחורף, כשמאוד חשוך כאן. לא ברור עדיין כיצד הדגים מוצאים את הפיורד הזה, אבל התנאים בו אופטימליים מבחינת הטמפרטורה, שהיא 4-6 מעלות, המליחות, העומק והזרמים. כל נקבה מטילה מיליוני ביצים. דגים אינם היצורים הימיים היחידים שנודדים. בולטת במיוחד הנדידה המרתקת של לוויתנים, שחלקן נודדים למרחקים ארוכים, ושעליה אנחנו לומדים רק בשנים האחרונות. המים הקרים באזורי הקוטב עשירים במזון יותר מאזורים בהם המים יותר חמים. מצד שני, האזורים החמים יותר מתאימים יותר ללידה של תינוקות. רוב הלוויתנים, גדולי הסנפיר וגם מינים אחרים נודדים בין אזורי הקוטב הקרים והעשירים במזון לאזורים השווניים חמים העניים במזון, אבל מתאימים להמלטה. באזורים אלה הם אינם אוכלים משך חודשים ארוכים. אחד היתרונות של הגודל של לוויתנים הוא שהם יכולים לחיות וגם להניק משך תקופה כה ממושכת מבלי לאכול. יש גם מיני לוויתנים שאינם נודדים ויש מינים להם אוכלוסיות יציבות ואוכלוסיות נודדות.